מתקפת 7 באוקטובר טלטלה את עולמנו. אלפי משפחות איבדו את היקירים שלהן, הורים נפרדו מילדים, ילדים נותרו ללא בתים, משפחות שלמות איבדו את הכל ברגע. מי שעדיין חווה את השבר העצום הזה כל יום, כל היום, הם החטופים ובני המשפחות שלהם. בסדרת פרקים מיוחדת של אספת הורים אנחנו ניפגש בכל פעם עם בן או בת משפחה אחרים, וננסה להבין מה מתחולל בראש ובלב שלהם. אנחנו נדבר על הדאגות, על הפחדים, על החלומות, על המלחמה ועל התקווה. איתנו באולפן, אסף גלר נטר. יפה מאוד. יש. זה הצליח. אמרתי את זה טוב. זה הצליח. אסף, ממש תודה שבאת. תודה לכם שהזמנתם. ספר קצת על עצמך. אני אסף, בן 28, הבן של איציק גלר נטר. עכשיו זה הפך להיות מין כזה... מי אתה? אני אסף, אני הבן של איציק. הבן של. מתגלגל בדיוק. ראשון לציון, סטודנט. ועכשיו כמו כולם נראה לי, כמו כל המשפחות, עסוק במין איזשהו מאבק הזה להחזיר את היקירים הביתה. כן, אנחנו איתכם במאבק הזה. ספר לי על השבעה באוקטובר שלך, איפה אתה היית, מה אתה עשית? קודם כל אני גר בראשון, אז בשעה 6:29 התחילה סירנת אזעקות. נראה לי שמהאזעקה השנייה או השלישית כבר התחלנו להבין שמשהו חריג קורה. אני לא גר עם ההורים, אבל ממש כמה דקות אחרי מתחיל כזה הסבב של מה קורה, מה העניינים, מה שלומכם, מה המצב, כולם בסדר עם הטילים וכאלה. ומאבא שלי אין מענה. בעצם אנחנו מבינים שהוא לא עונה. מתחילים לחשוב, טוב, אולי הוא עוד ישן, אולי הוא עוד לא יתעורר, אולי הוא בממד, ושמה ככה מאיזה בעת חוסר קליטה. מין רצון כזה לשדר אופטימיות גם לעצמך. זהו, בעצם עוברות השעות, בשעה 9 בערך אחי הקטן מחייג אליו, ומקבל ממנו איזשהו אס-אמס חוזר כזה. לא יכול לדבר, אדבר איתך אחר כך. וואו. עכשיו, במצב של טילים, כבר כמה שעות, שמישהו חוזר אליך במין הודעה כזאת, משהו קצת חריג, זה כבר לא נורמלי. זהו, מנסים בעצם לתפוס, מנסים להבין, מנסים לראות מה קורה. אחותי מחייגת לאשתו של חבר הכי טוב של אבא שלי, קוראים לו איתי, ואומרת לה שאיתי במסיבה. בחשבון די פשוט אמרנו, טוב, שאם איתי הלך למסיבה, אז גם אבא שלי הלך למסיבה. מאי, ולא ידעתם את זה קודם. לא ידענו. ההורים שלי גרושים, ובאותה שבת, זה היה שבת שאנחנו אוכלים אצל אמא שלי, אז... גם לא הכרנו מה שנקרא את ההשתלשלות, את יודעת, כמו כזה ברוך ה-60, מה קורה מחר, בוא נמלוז, עושים איזשהו... כן. אז לא ידענו ולא הכרנו, וברגע שהיא אמרה שאיתי, זיכרונו לברכה, נמצא במסיבה, אז עשינו את הקישור. זהו, ואז מתחיל בעצם מסכת טלפונים, ולנסות להבין, ונראה לי כמו כל אזרח במדינת ישראל, לגבש איזושהי תמונה על מה קורה. ובסביבות הערב אנחנו כבר... מה שנקרא, מתחיל גם כל הרצף אירועים שכולם, ההודעות, זה פתאום משני וי בוואטסאפ, זה הפך לוי אחד, והאס-אמס שדיברתי עליו, והשיחה שכבר מצלצול, כבר אין צלצול. כן, ואז אנחנו בעצם מתחילים להבין שהוא לא עונה. ואז שמתחילים להיכנס לעניינים, מנסים לך להבין מה זה המסיבה הזאת. היא מספרת לנו שאיתי, זכרונו לברכה, היה במסיבה, אני אומר, אוקיי, איזה מסיבה? וואי. גם, את יודעת, כל מי שאני מדבר איתו, ואז זה כזה, טוב, מאיפה אבא שלך נכתב? הוא היה במסיבה. וזה כזה, מה הוא עשה? מה הוא עשה במסיבה? ועם הזמן שהתחלתי ככה לענות על השאלה הזאת, התחלתי להבין שזה משהו שאנחנו כחברה יצרנו לעצמנו. תסביר. למה זה לא נורמלי שבן אדם בן 56 ילך למסיבה? זה, אני חושב שלכולם מגיע לחגוג באיזושהי דרך כזו או אחרת. אני חושבת שאחד הדברים הבאמת דרמטיים, מבחינה התפיסתית, זו המחשבה שזה באמת יכולה להיות כל אחד מאיתנו. כאילו, ממש... וכשיורדים לפרטים של המסיבה, של מי היה שם, ואתה מתחיל להכיר פרצופים, ולהכיר שמות, ולהכיר במשפחות בעצם, אתה מבין שכולם היו שם. כן. מכל הגילאים. וזה נכון. משהו שלדעתי אנחנו יצרנו לעצמנו, שהוא כזה קצת חריג. עכשיו כן, זה קצת חריג באיזשהו מקום, אבל הוא הלך למסיבה, הוא הלך ליהנות, הוא הלך עם חברים, והם ניסו לעשות שמח כמה שאפשר. אז היום אתה ככה במקום יותר טוב עם
המידע הזה. היום אני מבין כמו כל דבר אחר בחיים, שבסוף אתה צריך לראות איפה אתה לוקח ומחליט לקחת את הדברים שילכו איתך, מה שנקרא, קדימה בצורה טובה. כן. אז בהתחלה הייתי אומר, כן, הוא היה במסיבה, וזה כזה, מה שנקרא, מתכווץ, מחכה לתגובה של מה הוא עשה במסיבה. אבל הרוב זה תמיד כזה, איזה אבא קול. הוא היה במסיבה, איזה אבא מגניב. באמת? כזה? כן, ממש. אז אנחנו מתחילים להבין שהוא היה במסיבה, מתחילים להבין מה קורה בכלל בפסטיבל נובה. מתחילים לשמוע, מתחילים ככה להגיע כל מיני שמועות, פתאום מתחילים לרוץ סרטונים, את הכל מתחיל לרוץ כזה מהר, ואנחנו בעצם מבינים שהוא שם, ומבינים שאין איתו קשר. מאותו רגע בעצם נפתח איזשהו חמל בבית, ככה כל אחד, כל מי שיודע, כל מי שהיה בפסטיבל, בבקשה להתקן, בבקשה לספר, בבקשה לשתף, זה. ובאמת מתחילים לרוץ הסרטונים ולרוץ התמונות וההודעות, ופתאום ההוא שניצל, ופתאום ההוא מדבר, ופתאום... ואז אנחנו יום אחרי, ביום ראשון, מקבלים איזשהו סרטון, שכזה רץ בטלגרם כזה, שהוא יצא מהמסיבה בשעה 6:30, וזה היה איזשהו כזה סימן חיים שקיבלנו ממנו. הוא נראה רגוע, הוא נראה שלב, בתיאור מדויק לאבא שלי בסיטואציות כאלה. נראה נינוח, הולך לרכב, ואז בעצם מתחיל להבין שהוא התחיל נסיעה הביתה, בעצם שהכל התחילו, הם לקחו את עצמם ויצאו חזרה הביתה, ובסביבות 7 הם כבר הותקלו, ובעצם 3 החברים שהיו איתו ברכב נרצחו, ולגבי אבא שלי אנחנו, אין לנו מושג. ככל שהזמן עובר, את יודעת, אנשים כזה, טוב, הוא נחטף, טוב, יש סרטון שלו, טוב, הוא לא עלינו נהרג, עוד שם, עוד כן. שם, עוד שם, עוד שם. ואז בשבוע הראשון יש לך חוסר ודאות, ובשבוע השני יש לך חוסר ודאות, ואנחנו כבר מגיעים ל-100 פלוס ימים של חוסר ודאות, של בלי אסמכתה, מה שנקרא, רשמית. אחרי 5 ימים, ביום 5 של אותו שבוע, מגיעים אלינו הקצינים המלווים, ומעדכנים אותנו שהטלפון של אבא שלי נמצא ברצועה, צפון הרצועה, וזה בעצם הסבירות הנמוכה והאינדיקציה המודיעינית הנמוכה שהוא בפנים. אין איזשהו סרטון, אין איזשהו סימן חיים, אין איזשהו תמונה, אבל הוא, לפי האינדיקציה ולפי הטלפון, הוא בפנים. זאת אומרת, זה מה שאומרים לנו הקצינים המלווים. כן. האמונה מתחילה לעבוד. זאת אומרת, אני לא יודע, אבל אני רוצה להאמין שהוא חי בפנים. זה אבסורד להגיד את זה. אבל אני רוצה להאמין בכל ליבי שהוא חי, חטוף. הרגע הזה שהבנת שהוא ככל הנראה חטוף, איך מתחילים לעכל את זה, להתמודד עם זה? אז אני אגיד לך מה, אני בחור קצת יותר ריאלי, וממש במשפחה, אני זוכר שדיברנו על זה, היה לנו מין כזה, אחותי כל הזמן אמרה לי, למה אתה לא רוצה להגיד שהוא חטוף? למה אתה לא... אני חושב שזה היה איזשהו משהו פנימי בתוך עצמי של לא רוצה לצפות למשהו שחלילה לא יקרה, אבל בגלל שאין לנו עדיין את הידיעה עד היום שהוא בוודאות בפנים, אז זה משהו שאני בתור אדם קצת יותר ריאלי, משדר לעצמי כדי חס וחלילה להכין את עצמי לכל תרחיש כזה או אחר שיהיה. וואו. אחותי נגיד מהיום הראשון אמרה, הוא חטוף, בוא, ומפה מתקדמים. כן. ולהבין, לקבל בעצם את הדבר הזה, אני חושב שזה מסוג הידיעות שאתה, אני וכל שאר המשפחות שנמצאות בסיטואציה הזאת, זה תמיד שואלים אותי מה, איך אתה עם הסיטואציה, ואני אומר, שמה, זה, לא יודע, תפס אותי לא מוכן. טוב, אתה יודע, את כזה, זה מין חיוך כזה מנחם, אבל את כולם זה תפס לא מוכן, אבל איך מתכונן מידיעה כזאת? כן. רגילים לחיי היומיום של, אוקיי, יש פה איזה פאנצ'ר, או פה יש איזשהו נכשל במבחן, או פה יש איזשהו... כן. משהו ש, את יודעת, כביכול נראה לנו כזה בומבסטי. יואו, הלך לי היום. מה עכשיו, איך אני, האוטו לא מניע, איך אני עכשיו... ואז אתה מתמודד עם ידיעה שאתה, בוא נעמי מכין אותך לזה. כזה. ספר לי על השגרה שלך. מה, איך היא נראית? אתה קם בבוקר ומה? אני יכול להגיד שבימים הראשונים הייתי די...
הייתי די אאוט. אולי בגלל שאני לא קיבלתי איזושהי ודאות כלשהי, או איזשהו סרטון, או איזשהו תמונה. אז בימים הראשונים מאוד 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 עבדנו כל המשפחה. אגב, המשפחה המדהימה שלי עם חבורה של לוחמים מנטלית וחזקים ברמה לא סבירה. והיינו כולנו במין סוג של עבודה סביב הדבר הזה. קודם כל רק בכלל כדי להבין מה הסטטוס שלנו. אז בימים הראשונים היינו יותר אאוט ויותר עסוקים בזה כדי לנסות להבין. עכשיו, בואי, גם מה זה שגרה? זה לקום בבוקר, ממה שאתה מצליח לישון בימים הראשונים, ירדה מאוד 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 מאוחר בלילה, קם מאוד מאוד מוקדם בבוקר, סתם כזה בלי קשר, אתם שאומרים לי איך אתה ישן וזה, אני אומר חבר, זה לא לישון, זה באיזשהו שלב הגוף חבט עצמו. אז היינו סביב זה ועבדנו סביב הדבר הזה כל היום מהבוקר עד הלילה, וככה הייתה נראית השגרה, כאילו לקום, היינו כולנו ביחד, התקבצנו אצל אמא שלי, בעצם כל הזמן סביב הדבר הזה, ואין באמת שגרה. כן. אתה קם, עובד סביב הדבר הזה, מנסה להבין, מנסה לקבל מידע, מנסה לשאוב מידע, מנסה לראות, כאילו, אני חושב שבחיים לא נגעתי בטלפון בכמות זמן מסך הזאת. ואתה, כל היום זה כזה טלגרם חדשות, וויינט, ומה קורה, והם פרסמים, והם פרסמים, ואני זוכר שכזה כל יום חכים להצעה של דובר צהל. זה הפך את הפרק. זה כזה. זה הפך את הפרק. מזדהה עם זה מאוד. אז ככה הייתה השגרה, ובאיזשהו שלב הכרנו את מטה החטופים. שאני חושב שזה המקום הכי טוב והכי נכון והכי מכיל ועוטף שפגשתי אי פעם. זה קבוצה של, אני בכוונה אומר את זה, כדי, ואז אני אסביר על מה שנקרא, על השגרה החדשה במרכאות, אבל זה קבוצה של אנשים אלופים, באמת מתנדבים, מדהימים, שהקימו איזשהו חמל עם המשפחות ביחד, וזה הפך להיות מטה. זה מטה עוטף, זה מטה מחבק, זה מטה מבין, מכיל. כמה חשוב. עכשיו, את יודעת, לפעמים אנשים שואלים אותי, אוקיי, איפה אתה? אני אומר במטה. אומרים לי, מה אתה עושה כל היום במטה? עכשיו, ככה, אם להיות גלוי, אני לא מהוגי הרעיונות, ואני לא מחלוצי המאבק, מה שנקרא, בתוך המטה, ועושה את כל ה... אני פשוט, יש לי שם מתחם מדהים שכולם מבינים אותי. וכולם איתי באותה סיטואציה. ומה שיפה זה שהשיחה בינינו היא לא, מה איתך, יש משהו חדש? כן. אז כולם מבינים שאין. אתה פשוט מגיע לשם, ויש לך שם את הכל, כל מה שאתה צריך, באמת, בכל פרמטר כזה או אחר. וזו נהייתה שגרה חדשה. כאילו קמים, תרגנים, הולכים משם. כן. מצליחים לעבוד, מצליחים ללמוד. אני לא עובד, אבל... ללמוד זה נראה לי דבר שהוא לא הגיוני בסיטואציה הזאת. כן. בטח לא משפחות, ואני ככה בתור אזרח במדינה, אני אגיד שלדעתי גם חיילי המילואים, נראה לי לחזור מהאירוע הזה ולשבת בכיתה ללמוד ולהמשיך את החיים כתיקונם, זה נראה לי לא אפשרי בכלל. כן. אז אני מודה שאני לא מצליח ללמוד, אבל אני... זכיתי בחברים טובים, טובים, טובים לכיתה, שדי כזה אמרו לי, אסף, אתה תהיה רגוע. הכל עלינו. והמכללה גם נתנה מעטפת תמיכה, והבינה והכילה את הסיטואציה. אני חושב שזה גם אירוע שאף אחד לא יודע איך באמת זה, אז כאילו, אני לא אגיד מן הסתם, כי אני תמיד מעריך דברים, אבל נראה לי זה ברור, כאילו, איך אנחנו יכולים עכשיו ל... אז דיברנו על השגרה. החדשה, שהשתנתה מאוד. מה אתה חושב שכל המצב הזה בכלל שינה בך? זאת אומרת, בוא נהיה פילוסופים לרגע, בוא נצלול לעמקי הדברים. כשאנשים מדברים איתי ושואלים אותי מה, איך אתה חווה את הימים האלה, אז אני משתדל לקחת מכל דבר קצת, ואני חושב שאצלי זה שינה... קודם כל זה נתן לי פרופורציות לחיים ברמה שאי אפשר תאר. חשבתי שהבנתי מה חשוב בחיים, והיום בגיל 28 אני באמת מבין מה חשוב בחיים.
החלטתי שאני לוקח גם את הדברים, כביכול גם את השיעור הטוב שיש בדבר הזה. למדתי מה זה סבלנות על אמת, כי אתה מחכה כבר 100 פלוס ימים לאיזשהו סימן, וזה לחכות בסבלנות. לקחתי מהדבר הזה את היכולת לסווג בין הדברים, כמו שאמרתי, החשובים והחשובים פחות. לקחתי את היכולת להאמין בצורה מלאה, באמת בלב שלם, שיהיה בסדר. כי אחרת הדבר היחיד שיש לנו כרגע זה. ולקחתי על, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל באמת לנסות להסתכל על הדברים היותר טובים שיש באירוע הזה. שאתה, אני מדבר עם חברים מהמטה, ואז זה כזה, וואי, זה שותפות גורל. כאילו, מי ימין שזו השותפות גורל שתהיה בינינו. אבל זה משפחה. כן. לכל דבר ועניין. ולקחתי את היכולת שלי להסתכל על דברים בצורה אחרת בחיים. כן. ותגיד, אתה כאן, ואתה חזק, ואתה אסוף, ואתה מדויק, ואתה ריאלי, כמו שאתה אומר, אתה גם מצליח אבל להתפרק? לא. לצערי לא, אבל זה לא מתוך איזשהו רצון להיות המאצ'ו שלא נשבר. זה קטע, כי את שואלת פה באמת את כל השאלות שאני חווה בשאלות היום-יום מאנשים ומחברים קרובים ומאנשים שאכפת להם ודואגים, ואני אומר, אני חושב שכשאני אדע, אז אני אתפרק. כאילו כרגע אתה צריך להיות אסוף, אתה צריך להיות חזק, אתה צריך להיות... וזה אגב לא רק בשבילך, זה נראה לי גם בשביל סובבים אותך, ופתאום אתה מגיע, כמו שאמרתי לצורך העניין, למטאו, לאיזשהו מפגש עם משפחות, וכולם קשה להם, אבל פעם אחת אתה בשבילו, ופעם אחת הוא בשבילך, וזה פינג פונג מטורף, כי מי האמין ש... כמה משמעותי. ברמות. אבל נראה לי כשהגיע הרגע, אז אני... כן. נמצא את הזמן, מה שנגע. כן. דיברנו על המטה ועל באמת הקבוצת שייכות הכל כך תומכת ועוטפת, אבל מה קורה מחוץ למטה? אתה יודע, הסביבה, לא יודעת, אתה יוצא, אתה רואה את העיר מלאה, אתה רואה חנויות מלאות, מה זה עושה לך? אני חושב שאני יכול להבין את כולם. בסוף, בחנויות המלאות, זה מצד אחד אותו בעל עסק שגם צריך להתקיים, ואותו קונה, יכול להיות שזה לוחם שחזר ממילואים ו... ברגע זה הזמן שלו, או פתאום אתה הולך ויושב, רואה איזשהו שולחן מלא ככה, יושב על בירה ואתה אומר, יש מצב שזה הפורקן שלהם לאותו רגע, ויכול להיות בלי שאנחנו בכלל יודעים, הדוד שלו, כן. הוא נרצח במסיבה, ומבחינתו זה ה... אין לי חלילה איזשהו כעס. יותר מזה אני אגיד לך, אני גם מאוד מעריך את החברים הקרובים שלי שאומרים לי, הלו, אתה גם צריך, כאילו... אני לא יוצא ולא חוגג ולא מצליח את זה, אבל אם הצלחתי לשבת עם החבר'ה שלי לאיזשהו בירה רגע בניתוק סיטואציה, אז אני חושב שזה נכון, ואני באמת, באמת, באמת לא שופט אף אחד, כי אי אפשר לדעת מה הסיבה שהוא שם. נכון, נכון. ופתאום באיזשהו מחזה אתה עובר בתל אביב, אתה רואה בר מפוצץ בחיילים על מדים. מה זה? כן. את מבינה? בטח. אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נה, החבר'ה האלה, כאילו, השקרה עכשיו... אז אני לא שופט, אני גם מבין. ואגב, זה גם אחד הדברים שלקחתי, מה ששאלת אותי מקודם. אני חושב שזה להסתכל על החיים בצורה קצת אחרת. כן, וואו. ספר לי על אבא. על אבא, על הקשר ביניכם, על המשפחה שלכם. אבא איציק. אבא הוא קודם כל בחור מאוד מאוד מוצלח. הוא מסוג האנשים האלה, שאני תמיד רציתי להיות כזה, שכשידברו עליהם מאחורי הגב, אז יגידו, בוא נזה אחלה גבר. אחלה גבר. עכשיו, זה דברים שבתור ילד, בן של, מה שנקרא, אתה פחות רואה. כי בתוך המשפחה זה הרבה יותר קל. פה לחוס, שם לריב, שם להתפוצץ, משפחה לא בוחרים, וזה. וכל בן אדם שאנחנו מדברים איתו, וששומע, ושמתעניין, וש... בוא נה, אבא שלך אחלה גבר. בוא עליי, זה תותח אבא שלך. זה אבא שלי תותח, הוא אחלה גבר. הוא ביצועיסט ברמה מאוד מאוד גבוהה. הוא איש של פרויקטים, וזה משהו שבעצמי אני רואה את זה,
שאני גם אוהב, כאילו לקחת איזשהו תהליך ולרוץ איתו קדימה. הוא אבא מעולה, שאני אכניס פה רגע איזה בדיחה פרטית של הבית, אבל זה אבא שהיית מחייג אליו ואומר לו, אבא תקשיב, אני שעתיים נסיעה מפה ואני צריך איזשהו, יש מצב שאולי תוכל ככה ל... אז תמיד המשפט הקבוע זה היה כזה, כמה דקות אני חוזר אליך, הוא היה מנתק, ואחרי כמה דקות הוא היה מחייג עם פתרון. וואו. עם פתרון מלא. וואו. בלי יכולת לזה, והוא סבא מדהים, כי אחותי ירדן, יש לה שתי בנות, אורוני ומיה, ובעצם מיה זה הנכדה הראשונה שלו. וואו. והוא סבא מדהים, הוא סבא פעיל, הוא סבא לוקח, הוא סבא יוזם, מפנק, את יודעת, כאילו, כל הדברים הטובים כזה, אז גם כאבא, כאיש משפחה, והקשר בינינו, תשמי, אני הבן האמצעי, יש את אחותי, אותי, ויש לי שני אחים קטנים תאומים, עומר ואילי, וכשהתבגרתי, וככל שגדלתי, הרגשתי כאילו תמיד אני כזה, אנחנו באיזושהי מין תחרות, כזה, אני בגיל הנאורים, אני לא רוצה להגיד איזושהי מילה על זה, אבל בגיל שאתה חושב שאתה יודע הכל. כן. והוא שואל שיודע, שעבר כמה דברים ויודע כמה דברים. אז היה לנו תקופות שפחות היינו ביחסים יותר טובים, אבל ככל שהתבגרתי, הבנתי שהוא טעה והסיק את המסקנות ממה שעוד לא טעיתי בכלל. וואו. מבינה? אז שם התחלתי להבין ולהסתכל על זה בצורה אחרת, וככה להעריך הרבה יותר, אז הקשר בינינו היה קשר בין אבא לבין, אתה יודעת, כזה שני גברים. בעיקר בירה. מלא בירה, רוצה בירה, רוצה בירה, כל היום בירה. קראתי ראיון של אחותך, של ירדן, שאמרה, אפילו כתבתי את זה, אבא צעיר בגילו, במראהו, בראשו ובתפיסתו. הוא חי חיים כלילים. קודם כל הוא חתיך על. בואו נשים את הדברים על השולחן. אוקיי. אבא צעיר, קודם כל הוא בן 56, 56 זה גיל צעיר. כן, לגמרי. הוא צעיר בגילו, הוא צעיר בנפשו. שמי, בסוף לקחת החלטה שאתה נוסע למסיבה של יומיים, או לא יודע כמה זמן, אני חייב שהוא יחזור כדי רגע להגיד לו, תגיד מה, תכננת על כל השלושה ימים, תכננת על חלק, איך זה, מה קרה שם? אבל כן, לקחת החלטה לנסוע למסיבה וככה, אור הבוקר. וואו. עכשיו זה קטע, כי כל החיים הוא לא היה איזשהו קרחניסט כזה, את יודעת ש... איפה אבא שלך במסיבה? לא קרה. כן. אבל הוא כן חי חיים יותר כלילים, והוא נהנה מהחיים, הוא אוהב את החיים. הוא מאוד אוהב ללכת להופעות חיות, אני כאילו יודע שזה הקטע בינו לבין אחותי. הם תמיד הולכים להופעות חיות ביחד, ותמיד היה ביניהם איזשהו, זה היה שלהם כזה. כן. ואהב את החיים, ואם זה אומר, בלבוש, במראה, בגישה, בבירה הזאת של כזה, יאללה בוא נלך שתי בירה. תגיד, ועם הגישה הזו, ועם כן. כל מה שאתה מספר על אבא, אני מניחה שעובר לך בראש, מה קורה איתו שם? מה הוא חווה? מה הוא עובר? איך הוא מסתדר? בבדיחות בינינו בבית, שאנחנו מדברים על זה, אנחנו צוחקים על זה שהוא כבר הפך להיות שם מנהל עבודה, והוא לקח איתו כמה חבר'ה, והם עכשיו, הוא כבר מדבר איתם ומסביר להם על הבית שהוא בנה, ועל איך הוא עשה, וכמה הוא תכנן, ואיך הוא, איזה, וזה משהו שהוא מוכר, וזה משהו שהוא מכיר, והוא ככה, כל מי שדיבר איתנו, תמיד זה היה כזה, אבא שלך בחור חזק. הוא חזק, הוא חזק, אבל אתה יודע, הוא חזק, הוא חזק, הוא חזק. אז הוא חזק, פיזית ומנטלית. אני מאמין שהוא מחזיק שם, ובאמת באמונה מלאה שהוא שם, הוא מחזיק שם את עצמו בצורה טובה ותקינה, ואני מאמין שהוא כבר התחבר שם, מה שנקרא, כמו שאמרתי, עם חבר'ה, והוא בסוף הוא גם יחסית מהבוגרים שם, אז אולי הוא גם לקח את דמות האב שם בתקווה שהוא עם עוד אנשים, והוא לא חווה לבד את האירוע הזה. כן. בוא נדבר, רגע, אני מעניין אותי לדעת על הסביבה, על התגובות מהסביבה. יש תגובות שמתאימות יותר, מתאימות פחות, איך אתה חווה את זה? קודם כל, בהזדמנות זו, כן. אני אגיד תודה לכל הסביבה, לא מובן מאליו בכלל, וכל הזמן אמרתי ש...
אני רוצה שהוא ממש יחזור, גם כדי שנספר לו כמה אנשים דאגו לו, וכמה אנשים דאגו לנו, כבית. כן. ובסוף, לא יודע, לדעתי לפחות זה אומר משהו. הסביבה מדהימה. שמי כולם, כולם באמת חברים מפעם וחברים קרובים, והחבורה שלי מהבית, ומכל פלטפורמה כזו או אחרת שהכרת, הסביבה דואגת ושואלת ומתעניינת. ו... יש משהו, אתה יודע, אנשים שואלים איך אתה. אז אני, לפני שכל האירוע הזה קרה, הייתי, היה לי טוב. היה לי טוב בחיים, אתה יודע, התעסקנו בדברים ה... אז איך אתה, זו שאלה כזאת של איך אני? לא יודע, מה... בטח. חלי לא בקטע של לדבר על עצמי, אבל כשאני... כל אדם ששולח לי איזושהי הודעה או איזושהי תמיכה, אני חושב שאני באמת משתדל גם לחזור ולענות ולהגיד תודה רבה ולהעריך את הדבר הזה שמישהו שלח בכלל, כאילו, והתעניין וחשב ורצה ודאג. הסביבה היא מדהימה. כאילו גם חברתית, גם מה שנקרא באופנים יותר רחבים, מעטפות כאלה ואחרות שעוטפות אותך ותומכות בך. איי, זה ממש... באמת באמת בהזדמנות זה לומר תודה ענקית, ככה כן. באמת לא מובן מאליו. כן. חוזרת רגע לאבא. תמיד, בטח. מתי הייתה... שום כך התכנסנו. כן. מתי הייתה האינטראקציה האחרונה בעצם ביניכם? וואי, שלי, לא נעים לי להגיד את זה, אבל רק ביום שלישי של אותו שבוע. הוא ממש רצה לבוא להביא לי כמה דברים שהיו לי אצלו, ולא, פתאום אתה אומר, נסיבות החיים, לא יודע, הייתי עסוק, מה הייתי עסוק? במה כבר הייתי עסוק? כן. אז דיברנו ככה ביום שלישי של אותו שבוע, והוא שלח לי, היי, אתה בדירה, אני יכול לקפוץ להביא לך את זה, אמרתי לו, שאני לא נמצא בבית, כשאני אחזור, התמסמס, אז אני פחות דיברתי איתו באותו שבוע, אבל אני יכול להגיד שאחותי, נגיד, יום לפני, כאילו ממש ביום חמישי הוא היה אצלה, והוא אמר לה, מחר, באותו שישי בעצם, אז היא לא אכלה איתנו, מה שנקרא בסבב של אמא, והם קבעו לאכול ביחד, שהוא יאכל אצלה, ואחותי אומרת שהוא כבר ממש, היא כבר ממש ערכה גם לו את השולחן, הוא אמר לה שהוא בסוף לא מגיע, ומה שנקרא, לה היה את האינטראקציה הזה. האמת שלגבי אחים שלי, אני לא יודע. אז אני ככה, אבל עליי זה ביום שלישי. אני מבינה. תפס אותי לא מוכן, מי ידע? מי ידע? מה נראה לו שהוא... ממש. יש משהו נוסף שהיית רוצה שאני אשאל, או היית רוצה לספר? הייתי רוצה... אני חושב שכולם יודעים מי הוא ומה הוא. ואיזה אדם, בגדול, כל אחד מ-136 המשפחות שנמצאות שם, אתה מגלה עולם ומלואו על בן אדם. אתה שומע את הסיפורים, אתה מכיר, אתה... אני מסתכל על זה כבריף, כי בעזרת השם שהם יחזרו, אז אני כבר אסתכל על אותו בן אדם, ואני אגיד, אתה לא מאמין, אני מכיר אותך בעל פה, אתה יודע מי אתה. אז כן, כמו שאמרתי, הוא אדם מדהים, ואנחנו רוצים להאמין בכל כוחנו שהוא נמצא שם, והוא חי ובריא ושלם, ובעזרת השם יחזור אלינו בריא בגופו ובנפשו. יש משהו שהיית רוצה ככה לומר לו? קודם כל, שידע שאנחנו כולנו מאוד אוהבים אותו. זה נראה לי המשפט הכי מחזק באירוע הזה. שידע שעושים הכל כדי להחזיר אותו. אני חושב שכשהם יחזרו, הם לא יבינו איזה דבר עושים פה כדי להחזיר אותם, וכמה הם על סדר היום, יום יום. ואם לרגע ולו קטן הוא חשב שאולי שכחנו או לא התעסקנו או לא האמנו, אז זה ההזדמנות להגיד לו שאנחנו על זה 100%. כן. אנחנו מחכים... מחכים לבירה, נבינה, אנחנו קנים לבירות, והם... אנחנו מחכים לזה. כן. וואי, אסף. שהיא תבוא במהרה, הבירה. הלוואי, אמן. כן. אמן, אמן, אמן. ממש. אני כל כך מודה לך שהגעת. אני מודה לכם. תודה על ההזמנה. אני חושב שזה... אני אמרתי לך, אם את זוכרת, לפני שדיברנו, ש... תמיד רציתי להיות בפודקאסט. לא מהסיבה הזאת, אבל... כן. ואם במקרה, אתה יודעת...
כל אחד מהחטופים שומע אותנו, אז שידע שבאמת כל עם ישראל מאחוריו, ועושים הכל כדי להביא אותם, ושיהיה חזקים עוד טיפה, עוד טיפה עוד קצת. וזו הייתה אספת הורים. בואו לעקוב אחרינו באפל, ביוטיוב או בספוטיפיי. אם עדיין לא עשיתם את זה, אנחנו מחכים לכם. מוזמנים לדרג אותנו או להגיב לנו. ואת אספת הורים אפשר למצוא כמובן גם באתר ויינט או באפליקציה, בנייד וברכב. תודה גדולה לעורכת שלנו, עדן דודוב. על הסאונד והמיקס, סתיו בצלאלי. אני אגר כוכבי. ניפגש בפרק הבא של אספת הורים.